פעם ועכשיו אני רוצה לפנות ממני אליכם. מדינת ישראל אהובה ויקרה. כבר שנים שבכל פעם שאני אומרת דבר ביקורת, צצים הקולות שאומרים לי, תגידי תודה ותשתקי. תגידי תודה שאת חיה כאן ולא חיה במדינה אחרת, כי מזמן היו עורפים לך את הראש. אז דווקא היום, דווקא בימים האלה, אני לא אשתוק, כי אני רוצה לדבר עלינו, כמו בכל פעם. אין בי שום רצון לשנות את דעתכם הפוליטית או עמדתכם האישית. יש בי רצון שבימים שבהם הרעש ברחובות נדם, אני מבקשת שתקשיבו. ימים לא פשוטים עוברים על כולנו. ימים של בדידות, של חוסר ודאות, ימים של דאגה משפחתית, כלכלית וחברתית. ימים שצמד המילים לא נודע, מקבל נפח ומשקל הרבה יותר גדול מבדרך כלל. ואולי דווקא בגלל זה, קיבלנו מבלי לרצות או לתכנן זמן להיזכר בדברים החשובים באמת. בלי ציניות ובלי סרקזם, קיבלנו הזדמנות להיזכר בנו. קיבלנו זמן להסתכל על הילדים שלנו, קיבלנו זמן להסתכל על בני ובנות הזוג שלנו, קיבלנו זמן להסתכל על ההורים שלנו, קיבלנו זמן להסתכל על העבר הידוע, ההווה הקיים והעתיד הלא נודע. אז אני מבקשת מכם לכמה דקות קרובות לנסות להתנתק מהזהות שלי, לשכוח לרגע שמדברת מולכם אישה ערבייה מוסלמית, אלא שמדברת מולכם אישה בת אדם, בשר ודם, אזרחית במדינת ישראל, מדינה שלכולנו אכפת ממנה. אזרחית שמודאגת מהמצב בדיוק כמוכם, שיש לה הורים, אחיות, בן זוג עם משפחה שהפכה להיות המשפחה שלה. אני מבקשת את זה מכם דווקא היום, כי בתוך תוכי חשבתי לתומי, שדווקא במצב שבו האנושות תיאלץ להתמודד עם משהו שהוא לא קשור לדת, גזע, מין, משהו שהוא לא קשור לעמדה פוליטית, כזאת או אחרת, אנחנו נזכר כמה נזק אנחנו עושים בשנאה לשם שנאה שלצערי השתרשה לה בתוכנו. אנא תעזרו לי להבין על מה אתם שונאים בימים אלה, כי אני לא מבינה. תסבירו לי איך בתוך הבית שלכם, כשעיני ילדיכם נשואות אליכם בשאלה מה יהיה, אתם מוצאים זמן לשנוא איש את רעהו. איך בתוך השקט המחריד שבוקע מהרחובות, אתם מוצאים את הרגע לכתוב מילת שנאה או איחול מוות לאדם שנמצא באותו מצב בדיוק כמוכם. איך בימים אלה אתם לא מוצאים את הרגע להתמקד בשאלה של ילדיכם מה יהיה מחר? ואיך השנאה הזאת גרמה לנו לשכוח שהתפקיד שלנו כאזרחים במדינה דמוקרטית הוא לא רק לענות לילדים שלנו שיהיה בסדר, הוא לעמוד על המשמר שיהיה בסדר, ולהילחם שיהיה בסדר, כי אנחנו, כל אחד מאיתנו, הוא שומר הסף של הדמוקרטיה, שאנחנו חיים כאן טוב בזכותה. אף אחד כאן הוא לא הבעלים על איך אדם צריך לאהוב את מולדתו. על איך, אף אחד כאן הוא לא בעלים על איך צריך לקיים את הדת, או על מה ההגדרה הנכונה של זהות כזאת או אחרת. לכולנו יש את הזכות להיות ולחיות בדרך שבה אנחנו בוחרים לחיות. כמו רבים מכם, גם אני ישבתי אתמול מול מסכי הטלוויזיה, בזמן שראיתי מפקד עבר של סיירת מטכ"ל, אדם שפעל למען ביטחונה של המדינה הזאת ודאג לכך שאנחנו, כולנו, נשען בבטחה לצד משפחותינו. נעלם דום לנוכח מי שניסה להשתיק את דרכו ואת מחאתו. ושלא תבינו אותי לא נכון. זכותו של כל אדם לא להסכים עם רעהו. זאת זכות ששמורה לנו כאבן יסוד בדמוקרטיה. אולם הזכות הזאת לא מקנה לנו את הזכות לזלזל בדעתו, עברו ופועלו של אדם. להקטין אותו ולרמוס אותו כאילו היה מטרד מזיק. חובתנו כאזרחים האוחזים בדעות שונות להילחם על כך שקולותינו של כולנו יישמעו ויאמרו. אבל חובתנו גם כבני אדם
לכבד את הקולות הללו, ולא לתייג אותם כבוגדים, כאויבי העם, ובטח ובטח, לא להסית כנגדם. בכמעט 72 שנים נבנתה כאן מדינה. מדינה שמלקקת את הפצעים שלה מדי יום. יהודים מזרחים שלא שוכחים איך רוססו בדיטיטי ונשלחו למעברות, צ'חצ'חים קראו להם אז, כי באו מהמקום הלא נכון, והיום קוראים להם בבונים. יהודים אשכנזים שהגיעו לחוף מבטחים בארץ המובטחת, לאחר שמשפחותיהם נשלחו למחנות השמדה על ידי הנאצים, ונשלחים היום בהרף אצבע ומקלדת למסרפות שוב. יהודים חרדים שתורתם היא אומנותם, אמונתם וחייהם, ונקראים היום טפילים שחיים על חשבוננו. אתיופים שהתפללו לרגע שבו כף רגלם תדרך בארץ זבת חלב ודבש, והיום מופלים על רקע צבע אורם ומטילים ספק ביהדותם. ציונות דתית שמאמינה ביישוב הארץ ובבנייתה ומאשמת כולה ברצח ראש ממשלה וקיצוניות משיחית. וערבים, נוצרים, דרוזים ומוסלמים, ערבים שזהו ביתם, חיו כאן כל חייהם, בנו בתים, איבדו אדמות, לקחו חלק בבניית המדינה, והיום הם גייס חמישי, סוס טרויאני, שיש לסתום לו את הפה. כולנו מלקקים את הפצעים שלנו שמסרבים להגליד. הם מסרבים להגליד כי הושתקנו עם הפחד שדואגים להעצים אותו בכל יום, שהנה אוטוטו הכל נגמר. ולא, אוטוטו לא כאן, והכל לא נגמר, אבל זהו זמן חירום. זה הזמן להבין שאחרי הווירוס הזה, שהוא יחלוף, אנחנו נקום ליום המחר. חלקנו בלי עבודה, חלקנו בלי פרנסה. חלקנו יקומו רעבים יותר מהיום. חלקנו יקומו ללא סבא וסבתא, וחלילה אולי, ללא אמא ואבא. כולנו נקום לחיים עצמם. נקום לחובות שיהיה עלינו לשלם. ואני מבטיחה לכם שאף אחד מהפוליטיקאים, אבל אף אחד לא יתנדב לשלם לכם אותם. כי את החובות האלה אנחנו נצטרך לשלם טבעין ותקילין. החובות האישיים שלנו, אבל בעיקר את החובות המוסריים, הערכיים והחינוכיים של עתיד ילדינו. זה הזמן להבין ולהפנים שאנחנו חיים בדמוקרטיה. דמוס קרטוס, שלטון העם. אבל האם שלטון העם הוא בהפחדות, איומים, דיכוי הכל שחושב אחרת ממני ושנאה תהומית? או שלטון העם הוא אחדות, קבלת איש את רעהו, ערבות הדדית ועמידה קולקטיבית איתנה. התכבדו נא הפוליטיקאים מכל קצוות הקשת הפוליטית, ימין, שמאל ומרכז, ללא הבדל דת, גזע או מין, והתכנסו לעבוד בשבילנו יחד, ולא בשביל עצמם ובשביל האינטרס והאגו האישי שלהם. תפסיקו לנגן על מיתרי הפחד שלנו ותתחילו לנגן על מה שמאחד אותנו. תשימו אותנו, תשימו את ילדיכם והנכדים שלכם ברוב סדר העדיפויות שלכם, ולא את עצמכם. כי אם שכחתם, למענם אתם עובדים, ולמעננו נשלחתם לעבוד. המדינה הייתה, עודנה, והיא תמשיך ותמשיך להתקיים אחרי כל אחד ואחת מכם ואחרי כל אחד ואחת מאיתנו. השאלה הנשאלת היא מה נשאיר לה ובתוכה אחרינו. ואנחנו בטח לא יכולים להשאיר יהיה חורבות מוסריים, חברתיים ופוליטיים. ואני בוחרת לא לשתוק. כי אדם שותק הוא אזרח שותק ומפוחד. ואזרח שותק ומפוחד הוא לא רלוונטי. ואני לא מוכנה להיות לא רלוונטית במדינה שלי, בבית שלי, בעתיד שלי, בעתיד שלנו. ועוד דבר אחד קטן לסיום. שאלו אותי פעם, לוסי, מהי המדינה עבורך? עניתי, אהבה למדינה היא כמו אהבה להורים.
אדם אוהב את הוריו אהבה אינסופית. אדם ילך בעבור הוריו באש ובמים, יעשה עבורם הכל. אבל לפעמים ההורים שלנו קצת מעצבנים אותנו, כי הם לא תמיד צודקים. ולפעמים אנחנו אומרים לעצמנו שיש דברים שאנחנו נחנך את הילדים שלנו קצת אחרת מאיך שההורים שלנו חינכו אותנו. האם זה אומר שאנחנו לא אוהבים את ההורים שלנו? האם זה אומר שאם ביקרנו את המדינה, אנחנו לא אוהבים אותה ונעשה הכל בעבורה? אני חושבת שהתשובה נמצאת כבר בגוף השאלה. שבוע טוב, בשורות טובות. תשמרו על עצמכם, ועל הדרך תזכרו לשמור גם על העתיד שלכם ושל כולנו. זה שלי, ממני אליכם.